שלום, בסרטון הזה נלמד איך נכנסים לתוך מערכת איריס ואיך עושים קיצור דרך על שולחן העבודה. מערכת איריס נתמכת בכל סוגי הדפדפנים, בראוזרים, אבל רצוי להשתמש באקספלורר כי שם התמיכה היא הכי טובה. אז אני אפתח כרגע את האקספלורר שלי ואני אקיש את כתובת הכניסה לאיריס. בדרך כלל כאשר משתמש חדש נכנס לתוך המערכת, אנחנו שולחים אליו מייל עם כל הכישורים ועם שם המשתמש והסיסמה שלו. הפעם אני אעשה את הכל בצורה ידנית. אז בואו נתמקד רגע בחלון הכתובת שלנו ונקיש את הכתובת הבאה: https://iris, ופה המערכת כבר זוכרת את הכתובות שהשתמשתי בהן מכניסות קודמות. אם אני רוצה להיכנס למערכת הייצור, אני אמשיך לאשלון FP מהנקודה הזאת. אני כרגע רוצה להיכנס לתוך מערכת הבדיקות והתרגול, אז אני אוסיף את המילה test.echelon מקף fp.info ו-enter. עכשיו המערכת מבקש ממני להכניס שם משתמש וסיסמה. אני אתחיל תמיד מלהכניס את שם הארגון שבו אני עובד. רוב המשתמשים עובדים בסביבת אשלון, אבל יש משתמשים שעובדים בסביבות שהארגונים שלהם בנו עבור עצמם. אני עובד תחת אשלון, אז אני אקיש את המילה אשלון, וניתן לראות שהבראוזר שלי זוכר את הצירופים של שמות המשתמש והסיסמה הקודמים שהזנתי, אבל אני אעשה עכשיו את הכל ידנית. סלש אחורי, ופה מאוד מאוד חשוב להקפיד בין סלש קדמי כזה, סימן חלקי, לבין סלש אחורי, ואני אקיש את שם המשתמש שלי. עכשיו אני נדרש להקיש את הסיסמה. בהקשת הסיסמה יש להקפיד על אותיות גדולות, אותיות קטנות, שפה, ואני אלחץ sign in. עכשיו הצלחתי להיכנס לתוך המערכת, ותכף נראה איך עושים קיצור דרך. כדי לעשות קיצור דרך, אני אקטין את החלון לגודל טיפה יותר קטן, אני אסמן את הכתובת של המערכת, וחשוב לעשות את הדבר הזה אחרי שכבר נכנסתי לתוך המערכת, ואני פשוט אגרור אותו אל שולחן העבודה שלי. בשלב הזה אני ארצה לשנות לו את השם. אני אוריד רגע את החלון של המערכת, אני אעשה עליו קליק ימני, אבחר בשנה שם או rename, ואקרא לקיצור שלי איריס מקף T, וככה אני זוכר את ההבדל בין הקישור למערכת הטסטים למערכת האמיתית. אז תודה ובהצלחה.